אהלן, בוקר טוב. הגעתי לעבודה. גם אתם הולכים ככה לעבודה, לא? לא? אני כל בוקר ככה אני הולך לעבודה. סתם, שטויות. אהלן, בוקר טוב, מה העניינים? זה אני אייל, אתם זוכרים אותי. המומחה לשיווק שלכם. מה? משהו לא בסדר? מה אתם מסתכלים עליי ככה? גם אתם הולכים ככה בבוקר לעבודה, לא? סתם, אני צוחק. אני יודע שאתם לא הולכים ככה בבוקר לעבודה. אתם כל בוקר שהולכים לעבודה, אתם קמים בבוקר, אתם שמים עליכם ככה איזה חולצה. נכון? שים על לכם איזה חולצה. חולצה יפה. ככה. רוצים להיראות כזה the best, נכון? נכון? אתם הולכים להיות פגישה. רוצים לראות שאתם מגועצים, שאתם סורקים, מגולחים, נכון? אתם בודקים שאתם טיפ-טופ, נכון? שהמכנסיים מתאימה לחולצה, שהנעליים נקיות, נכון? ששמת את הבושם הנכון, שהכל תואם, נכון? ככה אתם נראים. ככה, $1,000,000. שזה נכון, ככה צריך להיראות, וזה בסדר שאתם עושים את זה. אבל אם יצא לכם פעם לבדוק איך אתם נראים ברשת, יצא לכם פעם? ככה לרשום את השם שלכם, את השם של העסק שלכם, לראות, להיכנס לאתר מהעיניים של מישהו שלא מכיר אתכם. ככה להסתכל על הלוגו שלכם עוד פעם. להסתכל אם זה מעודכן, לא מעודכן, אם זה מספיק ברור, אם זה מספיק אופנתי, אם זה לא מיושן. ככה לראות איך אתם נראים. כי הרבה אנשים מתייחסים לאיזה אייפון יש להם, איזה פלאפון יש להם, איזה מכונית יש להם, והם מתייחסים רק לדברים האלה, אבל לאנשים שאולי כבר מכירים אותם. אבל אנשים שלא מכירים אתכם, כן? ואתם עכשיו צריכים לקנות ממכם, אתם צריכים להיראות שם top of the top. ממש כאילו עילוי. שהם הולכים לקנות ממישהו שהוא הכי טוב בתחום שלו, שהוא לא חורני כמוהם, שהוא לוקחים מישהו שהוא level אחד מעליהם. אתם מבינים? לא כמוכם, צריך להיות שמי שאתם רוצים לקנות ממנו שהוא משהו קצת מעליכם, שיש לכם כאילו לאן לשאוף, שאתם אומרים וואלה אני מתקדם שאני הולך, שאני קונה ממנו את המוצר או את השירות הזה, התקדמתי. שווה לי לשלם לו את הכסף הזה. אתם מבינים? לכן, מה שחשוב הוא שאתם תיראו ברשת $1,000,000. פשוטו כמשמעו. אוקיי? ממש טופ של הטופ של הטופ. אז תעזבו הכל, כנסו לגוגל, תסתכלו איך אתם נראים, תרשמו את השם שלכם, תראו מה רואים בתוצאות חיפוש, תראו איך אתם נראים באתר, תראו איך אתם נראים בפייסבוק. פשוט תסתכלו על המכלול הזה ותראו מה אתם צריכים לשפר. סבבה? ככל שאתם תראו שם טוב, ככה הסיכוי שאנשים ישלמו לכם יותר כסף. אז יאללה, בהצלחה.